Dear passengers, due to unusual air turbulence and severe weather conditions, we decided to land at the nearest airport. There's no need to panic. Everything is under control. חושב שזה פה. גייט 252A. אולי כדאי שנשאל, שנהיה בטוחים? הוזמנו לכנס בסיאול שדן בזכויותיהם של אנשים עם מוגבלויות. ופתאום... נחיתת חירום. אנחנו נוחתים במדינה זרה. כאילו חזרנו בזמן, וכל שדה תעופה הזה היה צריך עדכון ומהר. אני הולך לשירותים, מישהו צריך? חכה, יש שם חור. מה? יש שם חור. מה זאת אומרת חור? חור פולגיה וצריך לקנוע. הזוי! Good evening. הדיילים לא מדברים אנגלית. הכל כתוב פה בשפה שאין לנו מושג מה כתוב פה. בלבול שלם. הדייל יודע רק לומר Good evening. גילינו שאבא מנבא Пришли пассажиры, которые не разговаривают по-русски. Что я сделаю? Он проверяет. אמר לחכות. לחכות. הוא אמר לחכות. בינתיים הגיע בחור לאכול שיצאו בשליטה. הייתי לחוץ, נו, הייתי בחרדות. יש לי מכרז, אני צריך להגיע לסיאול, אסור לי לפספס אותו. בדרכים יצירתיות ומצחיקות, החבר'ה פה הצליחו להרגיע אותי. Пока пассажиры ждали, я играл на моей дудочке. Мой сон играть на свадьбе. לאחר ההמתנה לטיסה, דיברנו על נושא הכנס. איפה גובה? ברכבת. אני לא יכולה להיות לבד. כל הנגישות במרחב הציבורי. מקומות עבודה שאינם נגישים. פתאום הבנתי כל כך הרבה דברים. אנחנו מזמינים אתכם להצגה. מרגשת. ומצחיקה. אנו משתפים את החוויות היומיומיות. את הקשיים, המגבלות. אבל גם את האופטימיות. אני מרשת. אני לא מגבלה. בחיים.